מה? נו, תתערב את זה, תתערב את זה על הדוכן. שאלתי הייתה, מה זה פרינס אלברשטראסן? פרינס אלברשטראסן היה המרכז הארצי של הגהיימה שטאטספוליצאי בגרמניה. כן. נו, ברלין אל הארצי. ובכל המוסד הימים האלה הוזמנו לאותו מרכז. הוזמנו למרכז. נכון. כן. אני הלכתי בהיסוסים, היות וכבר הנערות היו, נערות העלייה היו כבר בכיסי, הלכתי לשם. יחד עם מי אתה הלכת, מר כהן? לא, אני הלכתי לבד, בכוח הפלסטינאמט. בימים האלו הייתי גם המנהל הפלסטינאמט, אחרי המבול של הנובמבר. מה? משרד ארץ ישראלי. כן. היו שם עוד, נפגשו שם עוד היינריך שטאל, יושב ראש הקהילה היהודית בברלין. אז היה פה דוקטור ליגנפלד, מנהל מחלקת הכספים של הרייכסוורטרטום. דוקטור עורך דין קוצובר, אחד מרפרזנטנטים של, של הקהילה היהודית. ודוקטור אפשטיין, ראש מחלקת ההגירה, ונדרונגסאבטיילון, של הרייכסוורטרטום בזמן ההוא. והוזמנו לשעה די מאוחרת, אחרי הצהריים, בשש. אני זוכר עוד את המקום באחת הקומות העליונות של הבניין. כן. ושם נכנסנו למקום הזה. היה חבל, מעבר לחבל ישב ועמד אייכמן. כיצד היה לבוש? אני טועה בתלבושת אזרחית. כן. על ידו, לא רחוק ממנו, ישב על יד שולחן הכתיבה אדם במדע. במה? במדים. במדים, קצת עייף. שב בבקשה, מר כהן. במדים אשר אשר פה היה פה בעל דרגה גבוהה. אם אני טועה, הוא היה אונטר גרופנפיורר או גרופנפיורר, אחד מן הקיצונה הגבוהה של האס-אס. הוא לא השתתף כלל בכל השיחה הזאת. הוא שתק כל הזמן, לא פצה את פיו בנוכחותנו. והפגישה הזאת התחילה בריתחה רבה. אתם בעמידה או בישירה? לא, אנחנו ישבנו. אז עוד ישבנו. והיה פה, אייכמן התחיל בדבר. הוא קרא, לפניו היה פה, היו מסמכים של עיתון צרפתי. אמיגרנטים. אם אני טועה, פריז הטאגבלט. היה איזה עיתון אמיגרנט צייטון שלא ראינו אותנו כאן בגרמניה, היו אסור, אסור, אסור בוודאי. והוא התרגש מאוד מאוד שאנחנו פרסמנו עליו בעיתון הזה, שהוא אחד מה... הוא קרא לנו קטעים מן העיתון הזה. זה בלוטהונד אייכמן, אני צריך להשתמש בשפה מדוברת. אז זה בלוטהונד אייכמן, בלוט אונטרלאופני אוגן, ein neuer Feind, Judenfeind, אינני זוכר את הביטויים, אבל היו הביטויים החריפים ביותר שקורה לפנינו. הוא האשים אותנו שאחד מן החוק שלנו נתן את האינפורמציה המזויפת והמוטעית הזאת עליו. כן. הוא דיבר על דוקטור לנדאו, יותר מדי מהר. לא, הבלוטהונד אייכמן, כן. זה כלב הדמים אייכמן. בלוטהונד אייכמן, אייכמן, אייכמן. עיניים שטופות דם. כן. ואז הוא אמר שדוקטור לנדאו, מנהל איתה, שהכרתי אותו טוב מאוד, היה בברלין כמה ימים, בוודאי לא נתנו את האינפורמציה הזאת. מי פה נתן את הדבר, מי נתן את הפרסום הזה? זו היה השאלה הראשונה, היה במצב מאוד מאוד מתוח וצעק עלינו ואיים עלינו בכל האמצעים שבידיו. אף אחד מאיתנו הודע שהוא נתן אינפורמציה, זה היה ברור, זה היה.
התאבדות הדעת, וזה היה הנקודה הראשונה. אז פנה לנקודה השנייה של הישיבה הזאת, הוא הפנה אלינו לגבי הביקור שלנו בווינה. אני צריך כאן לקבוע מה שאולי עדים אחרים עוד יספרו, שאייכמן הזמין נציגי מוסדות יהודים גרמנים לווינה, שהם יכירו שם את המוסד הזה, צנטרלשטלה פור יודישה אוסוונדרונג. מתי זה היה? מתי הייתה ההזמנה הזאת? זה צריך להיות, אני הייתי חולה עכשיו, במיטה זה היה בערך בחורף, ינואר, דצמבר, ינואר, פברואר, לווינה. 39. דצמבר 88 או ינואר 9, אינני יכול לקבוע זאת. אני לא השתתפתי עוד וחרפתי במיטה. ואחרים השתתפו בדבר הזה, והוא פנה אל החברים האחרים, דוקטור אפשטיין, שהיו בווינה. שהיו בווינה, כולם, האחרים היו כולם בווינה, וצעק להם, פנה אליהם בצורות, בצורה התקיפה ביותר. ואמר, מדוע אתם פגעתם באיסור המפורש שהוצאתי שאתם לא צריכים לבוא במגע עם היהודים בווינה, עם המנהיגים היהודים בווינה. זה היה אסור בהחליט, ועשיתם זאת והשתמש בביטויים מאוד מאוד חריפים וגסים לסרקטין, קזרן, שטיל, סגנון אחר לגמרי, שלא היינו רגילים לו. והוא הציף אותנו בהשמות בשטח זה שאנחנו פה הפרנו את האיסור לבוא במגע עם נציגי יהודי לינה. כן. זה היה פה השני. אז עמד מישהו, אני חושב שטל או אפשטיין, עמדו מקומם ואמרו, אם אנחנו אחרי מה שקרה מבקרים בווינה, אנחנו רשאים, זה רק אנושי, שאנחנו נבוא במגע עם החברים לצרה שלנו שם, כדי לנחם אותם. הם נפגעו על הגורל הזה, וזמן קצר, אנחנו היינו כבר בשלטון הזה, זמן רב מאוד, זה מאוד טבעי ואנושי, לבוא במגע איתם, ואתה צריך להבין זאת. זה אמר שטל או אפשטיין, אני זוכר עוד, כאן כתבתי שטל או אפשטיין. כן. אייכמן סיים את הפגישה הזאת, עם הדברים בערך, אחרי שנים רבות, עם דבר כזה, עוד פעם קורה, אתם תלכו לקונצרט לאגר. זה היה המחנה, המושג הבולגרי בשביל קונצנטרציונט לאגר. קונצרט לאגר, תכן שחוגי אס-אס השתמשו במושג. אתה זוכר שהוא השתמש במילה הזאת, קונצרט לאגר. כן, כן, נו פעם אחת, כמה פעמים בקונצרט לאגר, שמעת. עכשיו יצאה מר היינריך שטל להתקפה כביכול. הוא קם ואמר שהוא אנחנו כולנו מעוניינים מאוד כמו הגסטאפו להגירה ליציאה המונית מגרמניה, אבל אתם תקלקלו לנו את העסק הזה על ידי הטרנספורטים שלהם מעבר לגבול. בשבועות אלו התחילו טרנספורטים של יהודים לארצות שכנות, לדניה, להולנד, לבלגיה, אם לצרפות אינני יודע, ארצות אחרות בצפון אירופה או במערבה. ובזה הטרנספורטים האלו נשלחו בחזרה, חלקים מהם, חלק של האנשים הספיק להישאר בארץ, הסתתר שם, חלק אחר הוחזר לגרמניה, רבים מהם נשארו בשטח הפקר, ואחרים נכנסו לכלא או למחנה, למחנה הגרמני. זה הגורל מר, ומה היה התוצאה מכך? שהמעצמות האלו, המדינות האלו, אשר לא היו כל כך נדיבות, הם ויזות, גם סגרו את האפשרות הזאת, ומאוד מאוד הגבילו את ההגירה מזאת. למצב הזה התייחס דוקטור שטל כאשר פנה כפי שאתה מוסר. כן, שטל כשהוא פנה לאייכמן. כן. על זה פה, על זה הגיב אייכמן
כל החריפות, הוא אמר במינים מאוד מאוד בועטות, אני מתבייש להשתמש בכל המילים הנוראות האלה, אבל קרו גם דברים אחרים, אולי בגרמנית. אתה אינך מחויב מהכל לתרגם. כן. עד רבה. אם תזכור היום את דבריו של אייכמן, תצטט אותו בלשון אהוב. אני רק מילה אחת נפרטה וזכוניות, עוד פעם לא שמעתי את המילה הזאת, ואני למדתי את המילה הזאת מן הווקבולר של אייכמן. הוא אמר, כאן כתבתי, זי אילן לגזל, זי אלטר שייסק. ושוב, כבר מזמן אתה לא היית כבר במחנה. זאת אומרת, מעין איום, מחנה. מה עולה על דתך כאן להתעונן עוד במצב זה? להתעונן עוד. הוא נפגע על ידי כך ששתה העיז למתוח ביקורת בקו ההגירה של כמה שלטונות גרמנים. כן. דרך אגב, מי היה אחראי אלה? טרנספורטים האלה אינני יודע, אני, כן. אין לי אינפורמציה על כך. כן, אז אחרי מהלך הישיבה, אז עמד דוקטור אפשטיין על רגעו, והוא נשא נאום קטן. הוא אמר, כאן האנשים שיושבים מולך, הם מתנדבים, הם עסקנים של המוסדות היהודים בגרמניה, הם כולם נבחרו, הם בעלי אמונה של יהודי גרמניה. אנחנו פה, עם ישראל, במצב מאוד טרגי ומסכן, הסתכל, התחשיב בדבר הזה, ואנחנו צריכים לתת את הדין ליהודים שבחרו אותנו. בסגנון כזה אי אפשר לדבר, לנהל את הישיבה הזאת. אנו מבקשים, אתה תוכל, זוכר זאת בדיוק, תוכל להביא אותנו למחנה, לבית הסוהר, הכל בידך. אבל אם אנחנו עוד בחופש, אתה צריך לדבר אלינו כמו לאנשים חופשיים. אחרת אנחנו לא יכולים להציג בחופשיות את האינטרסים של המוסדות ששלחו אותנו לתפקיד לא נעים זה. האם אייכמן השיב תשובה לך? אייכמן שוב צעק, התייעץ, לחש עם הקצין האס-אס הבכיר, ואז בא, חזר מן ההתייעצות, מן הלחישה הזאת, ואמר, ראוס טרייטן, יונטפרשן די זצו, מפסיקים את הישיבה, תצאו החוצה. ואנחנו פה יצאנו החוצה, חשבנו שייתכן שהוא יחליט על הבתנו למחנה או לבית הסוהר, אני לא זוכר. כמה זמן חיכיתם בחוץ? חצי שעה, את כל הניירות שלנו, השמדנו את זה, הייתי שבוי כבר בעל ניסיון, זה היה יכול לנו להיות איזה רועץ, ואנחנו אחרי חצי שעה... לא הבנתי, מר כהן. סליחה? על השמדת הניירות. אתה אומר שכאשר חיכיתם במחצית השעה הזאת, השמדתם כל הניירות, כי הייתם לימודי ניסיון, למה אתה מתכוון? כן, היות וכל במעצר, קודם לכן בודקים את כל ה... כל הכיסות. כיסים. והם מוצאים ניירות, זה יכול להרשיע אותך, זה יכול לזאת מאוד להאשים אותך. אני זוכר זאת מן המאסר שלי, איזה צרות היו לי שנמצאו ניירות שלא יכולתי לפניח אותם, או לפרש אותם, כמסמכים נגד הנאשם. לכן זה היה כבר סוד מקצועי של מנהיגים יהודים בגרמניה, קודם לכן להשמיד כל הניירות. זאת עשיתם במחצית השעה של ציפייה. כן, כמה דקות. כן, לבית המיינטנפון. אחרי חצי שעה בערב. במה? אחרי מחצית שעה, חצי שעה, חזרנו מן החדר הזה, ואייכמן לא דיבר כלל וכלל עוד על הנושא הזה. לא על הנושא וינה, לא על הנושא הזה, שהתעורר על ידי הביקורת של היינריך שטאהל, זכרונו לברכה, ומת טרזינשטאט, לכן. על מה הוא דיבר כאשר חזרתם? הוא דיבר על דבר אחר לגמרי. מה הוא? הוא הודיע לנו שהמוסדות המוסמכים עומדים להקים בברלין... השלטונות המוסמכים. השלטונות, תודה רבה.
צנטרלשטלה פיר יידישה אוסוונדרונג. בברלין. בברלין, לפי הדוגמה של וינה, מנטר. הוא תיאר לנו עוד פעם... צנטרל, משרד מרכזי להגירה, הגירת יהודים. והבניין היא קורפוסטנשטרסה, אם אני טועה 16, הבניין של איזה לוז'ה, איזה טעם, פרמפ, והוא תיאר לנו עוד פעם את תהליך הדבר הזה. אמנם החברים כבר הכירו את המצב, היו בבינה, הכירו, הוא אמר שוב מה שהוא אמר, הוא אמר לנו, פורנה גטה יהודה, ליה הריין, הינטן קומט יהיה מת אלן פפירן הרוס. בפנים הוא נכנס, ובסוף הוא יוצא בכל הנדירות בידו. לפנים הוא נכנס, הוא מאחור יוצא. זה קורפורסטנשטרסה 16 או 116? אינני זוכר בדיוק, אבל אני חושב 16. אבל אינני זוכר. אינך זוכר בדיוק. הוא דרש דבר מיוחד מכם? הוא דרש מאיתנו, כן. הוא הודיע לנו על כך, שהוא רוצה לפתוח בדבר הזה בכמה ימים, זמן קצר מאוד, והוא אמר לנו שאנחנו אחראים לכך שיהודים ישלחו לצנטרלשטל הזה, מרכז... ישלחו, כן. ישלחו לצנטרלשטל הזה כדי לקבל את הניירות. ואנחנו אחראים למכסות מסוימות. הוא, בכוח שלו, לא הוא, הוא היה בדרך, הוא לא היה בברלין, זה היה כנראה ביקור בברלין. הבכוח של הגסטאפו יודיע לנו על המכסה, איזה מספר, פלסטינאמט והילפספיין, שני מוסדות ההגירה העיקריים, עליהם לשלוח לצנטרלשטלה בברודה ואיינסטרסה. זה היה... מה? רגע, עכשיו, סליחה. צנטרלשטלה אמרת רק לשם הדיוק. אמרת בקורפורסטנדם ועכשיו... קורפורסטנשטרסה. קורפורסטנשטרסה. ועכשיו נתת שם אחר של רחוב. צנטרלשטלה פיר יידישה אוסוונדרונג. אתה הזכרת ברודה ואיין. כן, זה היה פה הבניין. הבניין שייך, השתייך, קודם לכן לברודרפיין, אחת מן החברות החברתיות והסוציאליות של יהודי גרמניה. אגודת אחווה. כן, בערך. מה הייתה תגובת המשלחת להודעה הזאת? המשלחת, אנחנו קמים, אנוכי כבכוח המשרד הארצי, קמתי ואמרתי, אנחנו לא יכולים להבטיח מכסות. היות והדבר הזה לא ניתן לידינו. אנחנו כלפי ארץ ישראל תלויים בממשלת המנדט, ואתם יודעים שהיא לא נותנת לנו הרבה צרפיקטים. היא מאוד קמצנית. עמד גם אפשטיין ומישהו אחר, אני זוכר, ועמד אותו הדבר עם הארצות האחרות. קשה מאוד להשיג ויזה, לכן אנחנו, אם אנחנו אחרים לכך, אתה תוכל לצאת נגדינו, אם אנחנו לא יכולים למלא את המכסה. א', הטענה השנייה הייתה שלא עלינו, אמנם אנחנו בעד יציאה המונית בשלב זה, אחרי הוועידה של מינכן, אבל בוודאי לא על פי לחץ בצורה הזאת של הגסטאפו, שהם נותנים לנו את המספר. אמרנו שאנחנו לא מוציאים לפועל של הגסטאפו, לא. אלא אנחנו פה מוציא בפועל נציגים של המוסדות היהודים ורוצים להישאר במצב כזה, לכן זאת העמדה שלה. מוציאים לפועל. מוציאים לפועל. כן. זה היה פה, על זה הוא הגיב, אינני זוכר איך הגיב על כך, אמר לנו, בינתיים הייתה השעה מאוחרת, חשיכה בחוץ, 8:30, 9, אינני יודע כמה שעות נמשך הישיבה הזאת, ואז הוא נעל את הישיבה והטיל עלינו עד מחר בבוקר, מחרות היום, להודיע לו על שיתופנו, שיתוף שלנו בעבודה הזאת, שאנחנו נשלח יהודים לפי המכסות האלו לצנטרלשטלה פיר יידישה אוסוונדרונג. הלכנו... כך הסתיימה הישיבה איתו. הישיבה, לא הלכנו הביתה אלא התאספנו בבית פרטי. של אחד החברים, אני זוכר איפה זה היה, התייעצנו עד שעה מאוחרת על המצב, התקשרנו עם הירש, שלא היה נוכח,
ואמרנו אין לנו ברירה אלא כדי לשתף פעולה. ידענו שמלחמת עולם על הסף ועלינו לעשות את הכל. הפכנו לילות לימים כדי להוציא יהודים, והסידור הזה היה מעשי מאוד, וזה הוחש מאוד התהליך, היה פרקטי מאוד, היות ודרך כלל הדבר הזה נמשך שבועות על גבי שבועות או חודשים. היהודי הלך ממקום אחד למקום שני, ועל הריכוס הזה היה פודר. היו מעוניינים מאוד להחיש את התהליך הזה, ואז ניסחנו איזו הודעה בכתב, הטלנו על אחד הנוכחים, אני חושב, דוקטור אפשטיין, ללכת לגסטאפו, להודיע להם, לקרוא להם את ההצהרה הזאת, שאנחנו לאור המצב מוכנים לעשות את הכל, אבל אנחנו לא הדגשנו שאנחנו לא מוציאים לפועל של הגסטאפו. עשינו זאת מתוך הסמכות שניתננו על ידי המוסדות היהודית. אחרי כן סיפר לנו אפשטיין, אני הלכתי אליו למשרדו בצהריים, שהוא נתקבל אחרי זמן המתנה, לא על ידי אייכמן, על ידי הקצין הבכיר הזה, ששמו לא ידוע לנו עד היום, והוא קרא לו את ההצהרה הזאת, ואינני יודעים, הוא מסר לו, הוא לא קרא לו, והאיש הזה שתק. הוא לגמרי לא פצע את פיו. לא העיר כל הערה לגבי הדבר. מה? לא העיר שום הערה לגבי הדבר הזה. ואז נגמר האינצידנט הזה. אתה יצאת את גרמניה, מר כהן? כן. מתי? בערך בשבוע האחרון של חודש מרס. 39. בלב קשה, להיות והקיבוץ היהודי בגרמניה היה במצב של ייאוש. אין שום מקור פרנסה. היה פה השמצה מתמדת. היהודים לא ידעו, רוב היהודים, מאין לקחת את הפרנסה. האפשרויות להגירה היו מוגבלות, מוגבלות מאוד, ומלחמת העולם עמדה לפני. אכן יצאתי בלב קשה. תודה רבה. מר כהן, עוד שאלה אחת לי אליך. מכיר אתה ספר ששמו אין גשישת די יודן, ושמו של המחבר הוא יוסף קסטיין, ספר שהופיע בווין ב-1935. לפני הכיבוש, כן. כן, כן, ברור. כן. אתה מכיר את הספר הזה. אני מפנה את תשומת לבך לעמוד 16 של הספר הזה, ואבקש ממך לקרוא את הקטע הראשון באותו עמוד. כן. מותר לשאול שיש איזה קשר איתי בדבר הזה? לא, כן. כל מה שרציתי לשאול אותך, מר כהן, היה אם אתה מכיר את הספר, קיבלתי תשובתך. אני מכיר את הספר, אבל אינני זוכר את התוכן. למה, מדוע אדוני מטיל עכשיו על מר כהן עוד לקרוא את זה? אני מוכן. מפני שזה, המתורגמן יכול לקרוא את זה, ואם אדוני מוצא לנחוץ גם לתרגם את זה. לא, אני לא רוצה להגיש. מה? אני מוכן. נו, טוב, טוב. אני פשוט חס על אדוני, שכבר התעייף די. עוד במיטב כוחותיי. טוב, בסדר. אני קורא. זה הפרק הראשון של ספר שקראתי לפני שנים רבות. אני זוכר כלל וכלל את תוכנו. אתה ודאי קראת אותו בגרמניה, לא כן? אינני יודע. זה אין גשישת די יודן, הפרק הראשון. מה זה? דס מוטיף, המניע. וכאן הקטע. בבקשה, קרא אותו. Schon in dieser Situation der jüdischen Geschichte sind deutlich drei Elemente sichtbar, die von dauernder und entscheidender Wirkung sind und die schon hier unter Vorwegnahme späteren Geschehens geklärt werden sollen. Das jüdische Volk entsteht erst aus einem währenden, immer fortschreitenden Isolierungsprozess. Dieses Isolierungsbestreben geht durch die Jahrtausende bis in die Gegenwart. Es ist ein inneres Merkmal der Rasse, ein metaphysisches Element. Das Schicksal hat über die jüdische Geschichte ferner das Prinzip der Auslese gestellt. An jedem großen Wendepunkt der Geschichte steht eine Verminderung des Bestandes, ein Herausschälen des Kernes. Germanitum ot misu bechet, misu belet, metaphysit.
Wenn diese zwangsweise Auslese zugleich bedeutet, dass sie diese widerstandsfähigen Bestandteile am Leben erhält, dann wird begreiflich, dass diesem Volke eine Art vitaler Überlegenheit über jede Umgebung eigen wird. Und endlich, sobald in der Umgebung des jüdischen Volkes Feindseligkeiten auftreten, wird dadurch ein Widerstand ausgelöst, je nach Zeit und Ort, ein aktiver oder ein passiver, immer aber ein solcher, der fruchtbar ist, indem er stets erneut Selbstbestimmung und Selbstbeschränkung zur Folge hat und dem Willen zum Dasein unaufhörlich Nahrung gibt. Adkan Kastai. Aber kesh shutl hagish et sefer ze rak lishem simun ha'amud haketa ze ba'mutshasa. Ma bar'or, bishil ma ze chashuv im mutar lishol. אם זה המשך של הוויכוח המטאפיזי של אתמול, או הפילוסופי, או אני יודע מה, אני חושב שאתמול הוא כבר לא היה במקומו. אני, כל הכבוד, רחוק היום מכל ויכוח מטאפיזי. אנחנו מבקשים להראות לבית המשפט שבין הקטע הזה לבין פעולות הנאשם בין השנים 37 ל-42, קשר הדוק, לא מטאפיזי, אלא פרקטי מאוד. בין מה או בין מה? המילים שמופיעות בקטע הזה יופיעו גם בהזדמנויות אחרות, כפי שנופיע את זאת במהלך. אבל שהנאשם מצטט את הספר או מה? אנחנו נרצה להופיע את זאת. טוב. כבר במצב זה של דברי ימי ישראל ניכרים בבירור שלושה יסודות בעלי השפעה מתמדת ומכרעת. אשר כבר כאן יש להבהירם מבלי להתחשב במאורעות מאוחרים יותר. העם היהודי קם רק מתוך תהליך בידוד מתקדם והולך הנמשך מאות בשנים. אותה שאיפת בידוד ראשיתה מלפני אלפי שנים והמשיכה עד להווה. זהו סימן היכר פנימי של הגזע, יסוד מטאפיסי. הגורל העמיד עוד מעל לדברי ימי ישראל את עקרון הברירה. בכל נקודת מפנה גדולה בדברי הימים נמצאת המעטת הקיים. המה? המעטת הקיים, פמינדרום. המעטת הקיים. המעטת הקיים, גילוי הגרעין על ידי הכילוף. אותה ברירה כפויה, עם משמעותה באותו זמן, שהיא מקיימת את חייהם של החלקים בעלי כוח ההתנגדות, כי אז יובן שמתייחדת לעם זה מעין עליונות חיים על פני כל סביבה. ולבסוף, ברגע בו מופיעים בסביבת העם היהודי מעשי איבה, מופעלת על ידי כך התנגדות. בהתאם לזמן ולמקום, התנגדות אקטיבית או פסיבית, אולם תמיד כזאת שהיא איומה, בכך שתוצאתה תהיה לעולם, ייעוד עצמי והגבלה עצמית, ובכך שהיא מזינה ללא הפסק את רצון הקיום. תודה, מקווין. דוקטור סרבציוס, יש לאדוני שאלות לאל הזה? יש לי כמה שאלות. אתה תחכה תמיד קודם לתרגום, מר כהן. כן. Herr Zeuge, Sie haben von einer Abschiedsversammlung für den Herrn Prinz gesprochen im Jahre 1937 und Sie sagten, dass dort ein Mann war von der Gestapo, den Sie glauben, dass es Eichmann war, Ihre Angeklagte. Hat Eichmann den Redner unterbrochen oder sonst eine störende Handlung vorgenommen? Adoni Haed, die Barta Odot Asifat Preda, ממר פרינץ ב-1937
ואמרת כי שם היה איש גסטאפו אשר לדעתך היה אייכמן. האם אייכמן הפסיק את הנואם או הפריע אחרת? Meine Antwort, התשובה שלי היא לאו. הוא ישב, רשם, זה הכל. Wurde damals schon der Judenstern getragen bei dieser Versammlung? Haim kvar az be'et asifa zo andu et kochav ha-Yehudim? Lo, vaday lo, rak shanim acha miken. Waren Sie jemals verpflichtet, den Judenstern zu tragen, solange Sie noch in Deutschland waren? Haim ata haita ei pam mechuyav la'anod et kochav ha-Yehudim kol ot haita be-Germania? לא יצאתי מגרמניה לפני שהחובה הזאת, הכבוד הזה, סופק חל על יהודים. Zu dem zweiten Treffen, wo Sie Eichmann, wie Sie sagen, zum zweiten Mal gesehen haben, bei einer Besprechung in dem Gestapo-Gebäude. Sie wissen nicht genau, in welchem Gebäude das war. Sie sagten vorhin Kurfürstenstraße. לפגישה השנייה, שם ראית את אייכמן כדבריך שנית בישיבה בבניין הגסטאפו. אינך יודע איזה בניין זה היה. אמרת קורפירסטנשטראסה. לא, זו טעות. זה היה פרינץ אלברשטראסה. הוא לא אמר. ידוע לנו, אנחנו הלכנו לשם מדי שבוע ושבוע. פרינץ אלברשטראסה. קורפירסטנשטראסה היה פה צנטרלשטלה פי יודישה אוסוונדרום, בניין אחר. הרשות המרכזית להגירה יהודית. War diese Zentralstelle für jüdische Auswanderung damals schon eingerichtet? האם כבר אז כוננה או הייתה על כנה אותה הרשות המרכזית להגירה יהודית? לא, היא עמדה לפני הקמתה. הבנתי מהעד שבאותה פגישה דובר על הקמת המשרד הזה. כן. הקמת עתיד לבוא, הקמת עתידה לבוא. זה היה פה הנוסח. Waren Sie in dem Dienstraum dieses höheren SS-Offiziers? Herr Haita, bei Misrado Harishmi shel oto ktsin SS bachir? Ze lo hayanu barur lanu. Huzmanu lechedr misuyam, halachnu le'eshnaf lemata, amarnu shehuzmanu vehufneinu לחדר מסוים מהמספר, ונכנסנו לחדר, למי שייך החדר לא ידע. מי ישב על יד שולחן הכתיבה? היו שני שולחנות. בשולחן אחד ישב הקצין הבכיר, הקצין אס-אס הבכיר, ובשולחן השני ישב אייכמן. Sie haben gesagt, dass Eichmann in Zivil dort gewesen wäre, oder ein Mann in Zivil. Woran erkannten Sie dann, dass, welchen Rang er hatte, dass er einen niedrigeren im Rang hatte als dieser Offizier? אמרת כי היה שם אייכמן או אותו קצין בכיר בתלבושת אזרחית? לא, לא אותו קצין בכיר. אייכמן או אותו איש שאתה קורא לו אייכמן. אייכמן היה... אמרת כי היה שם אייכמן או אותו איש שאתה קורא לו אייכמן בתלבושת אזרחית. במה הכרת אם כן את דרגתו? אמרת כי הייתה לו דרגה נמוכה יותר. לא, הבנתי מהעד שבמדים היה רק אחד הנוכחים בצד השני. כן. וזה לא היה אייכמן. כן, זה לא היה אייכמן. ולנו היה ידוע בערך הדרג של אייכמן, ידענו, היות ואמרנו אליו שטורמבנפיור, אינני זוכר מה הוא היה עד בזמן ההוא, אינני זוכר. Ich habe den Zeugen so verstanden, dass er ohne genau zu wissen, ob es Eichmann war, sah, dass es ein Mann in einem erheblich niedrigeren Rang war. obwohl er in Zivil war. אני הבינות את העת כך, כאילו הוא, למרות שלא הכיר את אייכמן, חשב שזהו אייכמן, כי ראה שהוא, הוא חשב שהוא בדרגה יותר נמוכה.
טעות מוחלטת, אבל מצטער, טעות מצערת, אנחנו ידענו שזה אייכמן במין היתר מכך, שהוא התחיל לקרוא לנו את הקטעים על המעשים שלו בפריז הטאגבלט, או איזה אמיגרנט נצא איתו. הוא קרא על אייכמן, ואני גם הכרתי אותו מן הפגישה הראשונה, זה היה אייכמן, ואפשטיין ושטל, כולם הכירו אותו. ואת דרגתו ידעתם? דרגתו ידענו, תמיד זה היה בגרמניה, תמיד הדרגה, לא כמו בישראל, תמיד שטורמבנפיור, אונטר שטורמבנפיור. והייתם בקיאים? לויטננט וכו', זה היה חלק של השם. הייתם בקיאים בדרגות של האס-אס? אני בערך למדתי זאת בזמן ההוא. Ist diese Erregung entstanden durch die Vorlesung der Artikel, wo er als Bluthund bezeichnet war? האם נולדה התרגשות זאת על ידי הקריאה בקול של המאמרים בהם הוא תואר ככלב דם? התשובה שלי היא כן. Hat man im Ergebnis aber den Vortrag in Ruhe angehört, der von der jüdischen Seite vorgebracht wurde? אולם האם כתוצאה מכך האזינו בשקט לדברים אשר הורצו מן הצד היהודי? כן. אני היה הרושם, אבל זה סובייקטיבי מאוד, שהקצין הזה הוא ריסן אותו, הוא המתין אותו. לא המתין אותו. זה לא... עשה אותו יותר מתון, רצית לומר. עשה אותו יותר מתון. שקט. ושהיה ממונה עליו, אבל בוודאי הרתיחה באה מן הביטויים במאמר הזה. לא ספק. Waren die Ausführungen, die von jüdischer Seite gemacht wurden, nicht sehr kühn in einem Gestapo-Raum? Und konnten das nicht dazu führen, dass die Erregung gesteigert wurde? האם לא היו פרטי הדברים אשר הושמעו על ידי הצד היהודי נועזים במקצת לגבי חדר גסטאפו, כך שהם היו להעלות את החימה? זו שאלה של מוסר ציבורי. ראינו את עצמנו כנציגי היהדות הגרמנית בשעה. מאוד מאוד קשה, וחשבנו שאנחנו צריכים להביע מה שעם ליבנו. תכין שזה מועט נועז, חששנו כולנו למעצרים, אבל כנראה זה לא הוחלט. אבל השפה הייתה די נועזת. מה, לא הבנת מה הוא אמר? כן, כולנו ציפינו למעצר, זה מה ש... כן, למעצר. אבל ציפינו למעצר. חשבנו שאנחנו חייבים זאת לתפקיד שלנו, להשיף ולהגיד. מה ששטל אמר, הוא אמר בעוז רוח נפשי גדול. הוא היה היריב הפנימי שלנו, של הציונים, הוא לא היה ציוני, אנטי-ציוני אולי, אבל הכרנו בדבר בהעזה שלו, כוח העזה שלו, שהוא... ביטה מה שהיה עם ליבו. והטרנספורטים האלו הם גרמו נזק רב להגירה התקינה. טוב, כן. אתה צריך להשיב על השאלה. Ja. Sie befürchten eine Verhaftung. Ist irgendetwas von daraufhin veranlasst worden auf das kühne und energische Auftreten von irgendeiner Stelle, also eventuell von Eichmann? חששתם מפני מעצר, האם נעשה על ידי איזושהי רשות או אולי על ידי אייכמן משהו בעקבות ההתנהגות הנועזת והתקיפה? אני לא ידוע דבר על אמצעים כאלה. דנק, יש אפשר כאלה פרגע מהאמצעים. תודה, אין לי עוד שאלות לעד. כמה זמן אחרי השיחה הזאת עזבת את גרמניה? שבועות. אני לא יכול בדיוק להגיד מתי, אבל שבועות אחר מכן. הרבה שבועות, מעט שבועות? כמה שבועות, שבועיים, שלושה שבועות.
שבוע אחד אפילו. אינני יודע. שבוע אחד עד שלושה שבועות. קשה מאוד. לא רשמנו דברים כאלו, היות והייתה ביקורת בגבולות. מר כהן, אתה הזכרת שבהזדמנות שריפת בית הכנסת בברלין כן הוציאו יהודים ספרי תורה משם כן וראית שהמון גרמנים צוהל כן. שם האם זה היה היחס הרגיל של ההמון הגרמני לרדיפת יהודים או האם הייתה הרדיפה מוגבלת לשלטונות הגרמניים? זה קשה להגיד, להיות בזמן ההוא היינו די מנותקים מן הנוצרים, היינו במחפואים, היו רדיפות ברחובות, והקשר שלנו היה חלש. אני שמעתי ממקור אחר, שלישי ורביעי, הירסינג, שהיו נוצרים דתיים, שאמרו, היום בתי הכנסת עולים באש. מתי יגיע התור של הכנסיות? אני לא שמעתי את במו אוזניים, אבל שמעתי שהושמעו דברים כאלה, במיוחד על נוצרים. זה היה בשנת 38, 39. אבל אני לא שמעתי זאת, רק זה ממקור שני ושלישי. לא התכוונתי רק להזדמנות הזאת של שריפת בתי כנסת, אלא במידה אתה היית בגרמניה מ-33 עד 39. כן. ואמרת גם שעזבת את ברלין ונסעת לערים שונות. כן. בוודאי באת במגע לא רק עם יהודים. ולא רק עם פקידים נאצים. אז אני שואל, מה היה היחס הרגיל של גרמנים שלא היו יהודים ולא היו פקידי השלטון? צריך להגיד שאני לא באתי במגע עם נוצרים בזמן ההוא. אז היה כבר הפרדה כה. מי שלא חי בימים אלו יודע שהיה כבר מחיצה רצינית בין היהודים לבין גויים, ולא היה, אני לא זוכר שאני דיברתי עם נוצרי אחד בכל המסעים שלי בגרמניה. מהרכבת הלכתי לאספה ודשבתי עם העסקנים וכדומה, וליבנתי את הבעיות שלנו ושלהם. לא נתקלת באיזה ביטויי התנגדות לרדיפת היהודים? אני בעצמי, אני צריך להגיד, אני לא, זאת אומרת, אבל הדבר הזה לא אומרת, לא הרבה, לא היה לי מגע עם האנשים האלה בזמן ההוא. האם אתה יכול להגיד לנו מה היה מספר העולים לארץ ישראל מגרמניה בתקופה הזאת? נאמר מ-33 עד שאתה עזבת את גרמניה. כן, יש, הסטטיסטיקה היא לא פעלה כראוי ויש פה חילוקי דעות. כן. יש מדברים על 60,000 ויש מדברים על 100,000. האומדנות נעות בין שני המספרים האלו. אתה יכול לתת לנו מושג על מכסות הסרטיפיקטים שניתנו להסתדרות הציונית, לא, למשרד הארץ ישראלי בגרמניה בתקופה הזאת? בשנים הראשונות ניתנו לנו סרטיפיקטים לא מעטים, די הרבה. ואחרי להעריך את המספר? אחרי, אינני זוכר עוד. בשנה אחת הגרו לו יותר מ-35,000 יהודי גרמניה ארצה. זה היה 35, השיא של עלייה מגרמניה.